הנפיחות לא נותנת לי לעשות קצת ככה, זה עוצר. ככה. בדיוק. זה עוצר. פתאום אני רוצה לעשות ככה ו... עוצר. אבל זה גם כמו שאמרתי לך, זה גם בתוך המפרק, זה לא רק מבית חוץ. אנחנו כעת בדרך, לבוסטון. כמה פעמים ביום אידיאלי לעשות תרגילים? משהו כמו 20. 20 פעמים ביום? לא. אין, תראי, 5 זה בטח. אבל אני הכי אוהבת שמתייחסים לכל היום כהזדמנות בתרגילים. אז יכול להיות שאנחנו ננסה ללכת קצת קודם, תצאו כמה שיותר מוקדם, כשתגיעו לשם תצפצפו אלינו. אין לנו אפשרות גם להחזיר אתכם. יש פה היסטריה של GPS'ים. בסדר. מי מצלצל? כמה זמן זה ייקח בפרטי, לפי דעתך? זה אולי אני לא שמתי חגורה? לא, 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 רק תן, איך זה יפסיק? בסדר, תיצור אותי, אנחנו נמצא משהו לחשוב. Turn right. אמרת לה אפרמנטר? זה לא ממש משנה, באוטו זה ייקח לכם 3/4 שעה וזה ייקח שעה. אבל למה אני לא... זה ממש לא משנה. אז הישראלית לא יכולה... תצאו ותבואו כמה שיותר. רוצה ישראלית? רק ישראלית. רייט. רייט. רייט שומעת, אה? אז מצבן זה היה, אה? מאוד. כמה זה עולה? 40 ג'ובות. יותר זול מניו יורק. למה היא פונה אליי בתור זוכר? בבויסטון סטריט, ככה זה כולם. טוב. אז זה שלך הייתה קט? כן. יפה. כל אחד בטריפ שלו פה. לא, לא, זה המצלמה הופעלה. המצלמה הופעלה. וידאו מופעל מתעד את... כשאני אדבר על ברזים ושאני אעשה סיבובי רגליים? לא, לא, את תדברי על חניות כעת. כן, אנחנו ממתינים לחניה שתצא, ואת צריכה לכוון אותו? עם קצת מזל אנחנו נראה את צחי עושה בום. שש, שש, אל תדברי ככה. יפה, קטרין. לגרון חניה אבק למג'יסיון. ובוולה. לא נורא שנסתובב קצת עד ש... לא? לא, לא, הגשם פסק, אני רואה. רגע, צריך להזמין מקום גם ליובל? כן, אנחנו נגיד להם שעוד 46. אולי גם ניכנס לעשות פיפי? רגע, רגע. זה היה רעש. לא, לא. זה היה זקנה שהבטחתי לכם. המבוטרת. המבוטרת. בקיצור, את יכולה לדמיין את זה? תפקיע לתהלוכה. היי, מה אתם הולכים? זה לא השיר הידוע ויבה אספניה? מה זה? מה זה איטלקי? מדברים ביניהם.
יובי! ניצחת אותי סוף כל סוף. אוקיי. שומעים את המוזיקה ברקע. אתם רוצים שנצלם אתכם עם הקדוש ביחד? הולכים לקדוש. תמשיכי את הצילום שלנו כעת. זה מצלם כעת. צילום לילי. לא רואים שום דבר. אין לך מוד לילה אולי? לא, אין פה. פה אין שום דבר. What you see is what you get. בדיוק. What you see is what you get. תגיד, אלי, את כל התמונות אחר כך תשים על פייסבוק? אני לא. 95 visited. Revisited. תמונות אופייניות ממסע אמריקאי טיפוסי. נהג מסעית מסוכס, מיוזה כולו, יושב בקבינה של הפול טריילר שלו, נוסע וגומע את מרחקי ארצות הברית, אומתנו החזקה. אורות חולפים בדרך, נהגים שיכורים, נוסעים בזיגזג הקלטורי. אימאלה. יהיה לנו את הארסטיישן שאני רוצה. יהיה לנו. את המה? את הארסט, כאילו, this is police. כן. Stop the car. נשים את הידיים ככה. Put your hands on the... יאללה, כמו בסרטים. או, מקדימה זה יותר יפה את זה. שלטי ההייווי חולפים על פנינו, שלט ירוק אחר שלט ירוק. ידה של קטרין מרפרפת מול המצלמה כדי לעורר בעיות והפרעות. הדרך עוברת... לא רואים אותך, קטרין. המול. הנה מייסיס. עם תרשה. לא, תרשה זה במול אחר, מותק. זה המול שלא הגענו אליו. זה המול אקסקלוסיבי. זה המול אקסקלוסיבי. עם נורדסטרום, עם קריטנבל. שלא לקחו אותנו לשמה. קריטנבל. והנה ברנס ונובל. ברנס ונובל. ברנס ונובל? מה? בולס. בולס. בושה וחרפה, תחזוקה שלהם, אה? ממש בושה וחרפה. בולס. בולר הוא קושה וכמו. המקום היחידי שפתוח עוד 5 דקות בלקסינגטון, מסצ'וסטס. הקול של אלי מזכיר נדם. לי ככה מוטלות שורותינו, מתים, משהו כזה. ואנחנו ממשיכים, פנינו לקסינגטונה, אל היעד, אל חוף מבטחים. הנגיע? נגיע גם נגיע. בצור ישראל נשים מבטחנו. תן לי, מחר אני נראה לך ב-6 בבוקר לוקחת אותך.